קאונטדאון ספיישל רויאל וסרטון חדש של אתגר השלשה. אני והאחים היום נעשה אותו. הנה הדק לכל מי שמעוניין לעשות את זה גם. אז יאללה ליאל, אני שלחתי לך. ונעשה את זה גם באתגר דאבל אליקסר צ'אלנג'. אז יאללה בואו נתחיל. אני אשים לך אקסבור בצד עד ימין, תעשה את זה בצד השני אם יש לך. טוב, אז שם את האינפרנו. אני אשים עם אקסבור גם בצד השני כדי להוריד את שתיהם כבר. אז הנה, כשאתה זורק משהו גם תזרוק את זה על המלך, זה לא משנה. הורדתי לו גם את המינוי השני. עכשיו בינתיים אני אנסה להוריד לו עוד פה קצת. הנה הוא שם לי רוקט. בזמן האחרון נצטרך לשים עם רוקט, פיירבול, מה שיוחלט, ואז להוריד בדיוק באותו הזמן את הבניין המלך. אז יאללה, נשים גם פויזן. סתם כי משעמם לנו. יאללה, להוריד מהר, להוריד. אני אוריד לך יותר ממה שחשבת. הנה, אני אשים לך גם דאבל. כמה? הנה, נראה לי שאתה תעזוב אותי. תבדוק עכשיו כמה כל אחד מוריד. הנה, 346 הלייטנינג שלי. אני אשים לך פה פויזן. כמה? אני לא יודע אם לשים. לא, תיזהר עם הפויזון. פויזן. טוב, לא. יו, נשאר על 26. אז יבוא, אני אשים פה סתם. תיזהר עכשיו, שים עליי. כמה הרוקט שלך מוריד? הרבה. כמה? 493, אני לא יכול. אז תזרוק על הקשתות. לייטנינג. כמה? יאללה. וואי. יש לך רוקט? חכה אבל. שיהיה אחרי 9. הכי מגניב. יאללה. תהיה מוכן. אתה תהיה ככה? 3, 2, 1. האם זה יהיה? על הפעם הראשונה הצלחנו לעשות את זה. אז מקווה שנהנתם. כאן היה ספיישל רויאל בסרטון אתגר השלשה. אז יאללה ביי.